מכיר את הגב הזה. זה הגב של אייכמן. הוא מתרחץ בעמידה, מאחורי כיור, וזה זכור לי באותה תקופה שהייתי סגור יחד איתו בארגנטינה, בבואנוס איירס, בבניין מבודד, שבו טיפלתי בו במשך 9 ימים, וכמעט יום-יום ראיתי אותו בצורה כזו, במשך כל 9 ימים. התחושה החריפה ביותר שהייתה לי בזמן המבצע זה אותן שניות כשהאיש כבר היה בתוך המכונית, כיסיתי אותו בשמיכה, החזקתי אותו בשתי ידיי על מנת לחוש אותו, וחשתי את הרעד ואת הלמות הלב שעמד להתפוצץ מרוב התרגשות, מפני שאני מניח שההתרגשות שלו הייתה מעל ומעבר לזאת שלי. ואת התחושה הזאת של האיש בידיי, אני לא אשכח, לא אשכח אף פעם. נאמר לו מיד לאחר שהוא היה בתוך המכונית, נאמר לו בגרמנית, שלא יוציא אף מילה מפיו, אחרת חייו בסכנה. אתה מתכוון לאייכמן? כן, נאמר לו בגרמנית, והוא טען יותר מאוחר שהמבטא הגרמני של האיש שדיבר אליו היה מבטא שאמר לו מיד שהאנשים יהודים וישראלים. יותר מאוחר אמר גם שכל ימיו חשש, חרד וציפה לרגע שיתפס בידי ישראלים. הוא אגב חשב שמיד יהרגו אותו.